ונילוש. היי נפט. אין, הדר חייבת חבר. חייבת עכשיו חבר. אבא, הוא לא צריך חברה. הוא צריך חברה. נכון יפעת? זאת הפעם האחרונה שאני מבשרת לו, אז צריך. ככה אני מפזרת פה קמח. זה יביא לה רומנטיקה, זה יביא לילדה מזל טוב. קוקו, את מפזרת סולת. זה מחכים פה ככה, בסוף תראי, יהיה לך זיווג, אני אכנס פנימה, אמצא לך זיווג. שלום אדוני, אני מחפש זיווג לילדה שלי. כלב לא מוליד עכבר. לא, חתול, כלב. לא, תתניע, גנבתי פה מצגברן, תום, תתניע. יאללה, תרד למטה. לא יורד, לא רוצה חברה. אני לא רוצה חברה. לי, למה בכלל הוא צריך חברה? זה כדי שיהיה מי שיבשל לו ככה פולקה לאכול. תקשיבי, יש לי משהו לספר לך. ונילה מתה. אני לא מאמינה. אל מלא רחמים. בונה אבא, שיחקת אותה פה עם חזנית פגז. הנה הדר, החזנית הזאת תיתן לך ברכה לזיווג מוצלח. לא מפריעים למריומה בזמן חיזון. לא, רק תברכי את הדר, רק ברכה קטנה. את ואת, שתיכן, הכלב שלכן יוליד עכבר. לא, אומרים חתול. אומרים עכבר, כך כתוב במילון אבלס. אבל אומרים חתול, עכבר. חתול. גוואלד בלבוסטה. קוקו תרנגולת. אוי לא, אופסי. הנה הוא בא, גל, שימי פליי. תום, רצינו לומר לך כמה דברים. כן, תום, אנחנו נרקוד לך כמה דברים. תום, בגלל שאתה לא עושה שום דבר, אנחנו החלטנו לעשות בשבילך. כן, זה כואב, אבל קבענו לך די. וואו, זה היה זוועה. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. יש לי דייט היום. אני יודעת, זה מרגש, זה כיף, אבל אתם צריכים לא לנשום, לא לדבר, בטח לא לצחוק, אוקיי? יופי. עכשיו, הוא עוד מעט יגיע, אתם תתחברו שירותים בינתיים, אני אנעל אתכם. יופי. שילד נמאס מתל אביב, צפוף בהילטון נסעת עד לפריז. חזרת הביתה עם ריח של שנל, לבן יהודה לא להתבלבל. גברת היפסטר, נו איך בברלין את משתלבת יפה עם גרמנים. את לא רוצה יותר לשמוע שמאל ימין, אז גוטה נחט או וידרזיין. It's Superman! Yes, it's Superman!
חכו רק רגע, יש לנו הפתעה. גל, בואי לעזור, בואי. הבאנו לך אייפון מתנה כדי שלא תברחי מתום. סבא, אני צריכה לספר לך משהו. אני מתחתנת עם גולנצ'יק. מה? מי יקרא? שליש גן עדן מובטח למי שעשה שידוך מוצלח. שידוך, זאת המילה שחיפשתי ובמקומה יצא לי זיווג. לא נורא, למה אין שליש גן עדן? בדיחה מגדרית גרועה על זה שאנשים שולטות בזוגיות. מה הקטע של הגולנצ'יק? זה הקטע. עומר שווה נחצ'ה, דביר שווה נחצ'ה, כלב לא מוליד עכבר. המשפט הכי חכם שיצא לתום מהפה. למסיבת אירוסין עמי קנה להדר אייפון והעביר אותה צעד. ג'ק, זה הבן של הזוג המאושר. קוקו תרנגולת, זה הצעצוע של ג'ק שעל שמו תום מכנה את החותנת. מקווה שעכשיו יותר מובן ואחותי נרגעת. מזל טוב, אוהב אתכם.